לחלוטין, שהשפן הקטן היה יכול להיעזר בו. מחקר חדש מגלה שאבץ, שמצוי בין היתר באגוזים, יכול להפחית עד כ-40% מההצטננויות. עופר כספי, שלום. אהלן. מנהל היחידה לרפואה משלימה בבית החולים בילינסון. אז הקצה הקטה? ממש ככה, הנה היורה הראשון כבר הגיע. עוד פעם באת לנו עם אגוזים. אני רואה שכל שבוע אתה מביא לי אגוז אחר. יש משהו אצלכם התזונאים שאתם אוהבים גרגירים, נכון? מזון מלא, אבל אבץ, בוא נדבר רגע על אבץ ועל על הצטננויות, כי אנחנו בפתחו של החורף. נסביר לאנשים שאבץ, במחקרים האלה שאני מדווח עליהם היום, ניתן כדי לחזק את מערכת החיסון. הוא לא מונע בעצם את או פוגע בהתרבות של הנגיפים שגורמים לאותה הצטננות. למה אנחנו מצטננים? אנחנו מצטננים כי בחורף יש עלייה בכמות הנגיפים, יש ירידה במערכת החיסון, וכי השפן הקטן עושה אפצ'י. רגע, אבץ זה מגנזיום? לא, אבץ זה אבץ, זה באנגלית זינק. זינק. זינק, אוקיי. ומגנזיום זה מגנזיום. אגב, מה ההבדל בין האבץ והישועות שהוא יכול להביא לנו לבין החיניציה למשל? הנה, אז אני כבר מסביר את זה, אבל רק נאמר שאנחנו מתעצ'ים, וכשאנחנו עושים אפצ'י כזה, העברה טיפתית, אנחנו מפיצים לכל עבר את הנגיפים הללו, ולכן צריך לשמור על זה שלא נתעטש בפני אחרים, כמו שאנחנו עושים בשיעול. לגופו של עניין, במחקרים האלה, מה שמצאו זה שמתן של אבץ, שאנחנו יודעים שעוזר מאוד בפעילות מערכת החיסון, משפר את היכולת של הגוף להתמודד עם ההצטננויות. והצטננות לא נורא, לא נעים, וגם לא נורא, נמשכת זמן, כשבוע סדר גודל. במחקרים האלה הוכח שלקיחה של אבץ מקצרת עד למחצית, בערך 40-50%, את משך ההצטננויות. הרעיון מכאן הוא לחזק את מערכת החיסון. החינציה נבדקה, ובשנה האחרונה דיברנו על זה גם פה בפינה, ונמצא שהחינציה, אותו צמח פופולרי במדינת ישראל, מקצר רק בחצי יום את משך ההצטננות. מרווה בדקו, אתה יודע, תי מרווה, איך זה, מה זה עושה לליכה ולהצטננות, זה מעולה. על תי מרווה לא, אבל על מרק אוף יש מחקרים, ואפילו, אפרופו מאסטר שף, מתכונים איך משפרים את מערכת החיסון. כן, מרק אוף יכול לסייע במערכת החיסון? ממש ככה. פניצילין יהודי? קודם כל, זה סתם אגדה, אתה יודע, בשביל סבתות פולניות. שמע, הסבתות הן חכמות, אבל אני רוצה לתת לציבור שני טיפים, באמת, כלקראת החורף. אחד, מתברר שזה תלוי מינון, וכדי ליהנות מהאבץ הזה, צריך לקחת את האבץ הזה בלחסניות, כלומר, אותם צורות שבהן זה מתמוסס בפה, וצריך למעלה מ-75 מיליגרם ליום. אז קודם כל זה תלוי מינון. במינון נמוך זה לא עוזר לקיצור משך ההצטננות. דבר שני, זה שסוג האבץ מאוד מאוד חשוב. והאבץ שהוכח כיעיל ביותר הוא אבץ בצורה שניתנת יחד עם משהו שנקרא אצטט, לא להיבהל. זינק אצטט, השילוב הזה גורם לכך שהספיגה של האבץ... סוג של דלק זה נשמע. כן, הספיגה של האבץ בריריות היא הטובה ביותר. כך שאם הציבור מחליט כן להיעזר בזה, כדאי להיעזר במינון גבוה, וכדאי להיעזר בזה בצורה הזאת. כן, כלומר גלולות ולא דלק. מנה שם פחות מרוכבת. נכון, נכון. אחרון חביב, זה שאנחנו יודעים שלא מדובר בטיפול מניעתי, כלומר לקחת לכל החורף, אלא מדובר על התערבות מהרגע שהסימפטום הראשון קורה. אגב, מה שאמרתם מקודם, מגנזיום ודברים אחרים, נטילה של אבץ במינון גבוה לאורך זמן, עלולה לגרום לחסר בנחושת, שזו בעיה אחרת. זה ידוע, חסר בנחושת בעייתי מאוד. וזה אגב... ואז המגנט, אתה לא נתפס עליו, שזו בעיה קשה. את זה אגב לא מתקנים עם אגוזים. ולכן את הנחושת. זה מלקקים גלגלי מגנזיום. ולנו יש שם מחסור בזמן. אתה מקבל את הכל. אז אנחנו צריכים לומר שנה טובה. שנת בריאות. דוקטור כספי. תודה רבה. שנת בריאות. אפילו דוקטור כספי, מתכת.